את הטלפונים שלכם. יש. אוקיי? ותפתחו את המצלמה. נעשה ניסוי קטן. אמנם יש פה, האור פה אולי יהיה קצת בעייתי בשביל הניסוי הזה, אבל בואו ננסה בכל זאת. אוקיי. תיגעו פעם אחת עם הסמארט על המסך, פעם אחת באזור הלבן ופעם אחת באזור חשוך או מסביב. תיגעו פשוט עם האצבע. אוקיי, אתם רואים שינוי? ברוב המצב, אתם רואים שזה או מחשיך או מתבהר? מתבהר אומרים? אוקיי, מה שהיא כותבת זה מה שנכון אגב. נכון, היא העברית שלך יותר. אוקיי, אז מה קורה בעצם? למה זה קורה? זה קורה מסיבה נורא פשוטה. המצלמה לא אוהבת ניגודיות, היא צריכה אור שווה. וברגע שאנחנו לוחצים על המסך, אנחנו אומרים לה, אני רוצה את האזור הזה לראות כמו שצריך מבחינת אור. או את האזור הזה. תשתמשו בזה לפני כל צילום, תיגעו במקום שאתם רוצים לצלם. ואם זה עדיין נראה חשוך, כנראה שהכיוון והניגודיות של האור בחדר גדולה מדי. אוקיי? אז כמו שאמרתי, ברוב המכשירים, אם אני נוגע באזור האור, התמונה תחשיך, אם אני נוגע באזור החשוך, התמונה תהיה בהירה יותר. נכון? יפה. אז זה טיפ מאוד מאוד חשוב. דבר שני, צריך להבין, לסמארטפון יש עדשה מאוד מאוד רחבה. אוקיי? מה זה אומר עדשה רחבה? יותר דברים נכנסים. הנה הכלב שלי מודי הסתובב בזה, אפילו לא שמתי לב. אמנם הוא חמוד ויפה, ואני חושב שהוא צריך להיות בכל צילום, אבל הוא לא כל כך מתאים לאוכל האורגני. התקרבנו, סידרנו, הנה, יש תמונה. אל תצלמו מרחוק, אל תצלמו מהמקום שאתם עומדים. תתקרבו ותצלמו את מה שאתם רוצים, תמלאו את הפריים, פריים זה מסגרת התמונה, רק במה שצריך. אוקיי? יש לנו נטייה נורא, יש לנו אינסטינקט כזה, פשוט לשים לב רק לאובייקט או לנושא שאנחנו מצלמים ולא מה קורה מסביב. זה ההבדל בין צילום מקצועי לצילום לא מקצועי. ברגע שאני שם לב מה יש בפריים, איזה רקע, מאיפה אני מגיע, הצילום כבר משתפר. אוקיי? לבודד. צלמים חושבים במושגים של בידוד, isolation של נושא הצילום מדברים שלא קשורים אליו. יפה. עוד כמה טיפים קטנים נחמדים. עדשה נקייה זה דבר חשוב. מטלית של משקפיים, לא לשכוח. אל תעשו זום, תתקרבו. זום הורס את התמונה. אוקיי? נגיד שהייתם בספארי בטנזניה ויש אריה בשיחים, לכו על הזום. בסדר? בבית, בזה, תעשו רגיל. ואני אומר מניסיון אגב. לגעת בנושא הצילום על המסך, אמרתי. אם תזכרו לגעת כל פעם, אתם תרוויחו גם פוקוס וגם חשיפה נכונה, או לפחות הכי טוב שהטלפון יכול להוציא באותו רגע. ולגבי צילום רוחב או אורך. אז קודם כל, אם זה וידאו, רק לרוחב, אלא אם אתם מעלים סטוריז. נכון שכולם מעלים סטוריז כל היום מהבוקר דב? אוקיי. טוב. חשדתי לרגע. אז למה צילום רוחב? כמובן שכל המסכים לרוחב, יוטיוב לרוחב וכן הלאה. דרך אגב, סתם אנקדוטה קטנה, שאלתי קודם, אתם יודעים כמה תוכן עולה ליוטיוב בכל דקה? 12 יום. 300 שעות. כל דקה, עכשיו שסיימתי דקה, עלו ליוטיוב 12 שעות של וידאו. אוקיי? סתם. רק שתבינו את כמות התוכן שמסתובבת היום ולמה צריך לעשות תמונות טובות. אז אני גם מצלם את רוב הצילומים שלי לרוחב, הרבה יותר קל, אבל גם אורך זה בסדר לפורטרט, או נגיד משהו שבאמת חייב אורך, רק צריך לדעת לצלם ישר וטוב. אוקיי, הבנתי טכנית, עכשיו איך אני בונה את התמונה? מבחינה רעיונית, אני בוחר את הנושא, לא נושא של כל העסק שלי, אלא רק את הנושא של ה... צילום עצמו, של הפוסט שאני מעלה וכן הלאה. הנה פה מיכל יצרה כרטיס לכרטיס הטבות כזה, ועשינו לו צילום יפה, ככה יכולה להעלות את זה פוסט, יכול באינסטגרם וכן הלאה, ופה צילמנו את המוצר החדש שהגיע. שימו לב, מתמקדים. מיקוד זה דבר טוב. אנשים אין להם זמן להבין מה רציתם להגיד. צריך להגיד את זה מיד. לכן, אנחנו מתמקדים בנושא אחד ולא שניים, שלושה, ארבעה באותו צילום. פה
זה עניין מאוד חשוב, וזה אולי הטיפ שאני חושב שהכי טוב לתת לאנשים, שהם לא צלמים מקצועיים, זה לא להפסיק לצלם מגובה העיניים שלכם. למה? לטלפון יש פרספקטיבה מאוד שונה מהעין שלנו. שימו לב שזאת, הצנצנת הזאת גדולה פי כמה מהצנצנת אחריה. כי לטלפון יש פרספקטיבה שכל מה שקרוב נורא גדול וכל מה שרחוק נורא קטן. לכן כשאני מטה את הטלפון, אני מעוות את התמונה. אוקיי? זאת אומרת שכשאני עושה ככה, אם יש לי פה אובייקט, אני עושה ככה, החלק הזה של התמונה רחב, והחלק הזה, נכון? כי החלק הזה קרוב יותר להדשה. לכן אני משתדל מאוד לצלם תמונות ישר. או ישר, או בזווית שהיא מעניינת. למשל, פה עשיתי זווית ככה קצת, או פה באתי מלמעלה. אבל גם התמונה מלמעלה צילמתי מאוד ישר. כי אחרת רואים שהתמונה קצת עקומה, לכם אולי זה לא נראה, אבל רואים את זה. תצלמו מגובה האובייקט. למי שיש ילדים, אתם יודעים, צלמו את הילדים מהגובה העיניים שלהם, תקבלו תמונות ממש יפות. כי אז אתם בעצם בסיפור שלהם, במקום בסיפור שלכם. אוקיי? אותו דבר אגב, לי יש כלב וחתולה, הם כל יום מקבלים לפחות צילום אחד, ולרוב זה מהגובה הזה, או מהרצפה, אני פשוט מתחבר אליהם בגובה שלהם, אותו דבר עם מוצרים. אגב, אם אני מצלם חנות, אני לא אצלם אותה ככה או ככה, אני אצלם אותה בדיוק איפה שהיא נכנסת לי באמצע, אבל ישר. אוקיי? נורא נורא חשוב, אותו דבר עם אנשים. צלמו אנשים ישר, תקבלו תמונות ישרות ויפות. אוקיי? יפה. ולסיום, יש את עניין הקומפוזיציה. מה זה קומפוזיציה? זה איך אני, הזווית, הרקע, והנושא שלי עובדים ביחד. אני תמיד חושב על צילום בפוזיציה וקומפוזיציה. זאת אומרת, הזווית שלי, המיקום שלי, ואיך דברים ממוקמים בתמונה. אז ככל שיהיו יותר דברים בתוך התמונה, ככה היא קצת יותר קשה לעשות קומפוזיציה. תבחרו רקע נכון, איפה האובייקט יעמוד. אגב, יש מי שמכיר, יש את חוק השלישים. חוק השלישים אומר שלא חייבים לשים הכל באמצע, אפשר לשים שליש פלוס שני שליש. אוקיי? לחלק את התמונה בצורה טיפה אחרת, וסידור התמונה הוא נורא נורא חשוב. אם תחשבו על זה, מחר אתם רוצים להוציא מודעה לעיתון, אוקיי? החלטתם להוציא מודעה, חוזר לכם משהו מבולגן כזה, מהצב. תגידו, מה הוא עשה בכלל? הוא לא עשה כלום. אותו דבר בצילום. אני מעצב את התמונה. אם יש לי שליטה, איפה לשים דברים? אם אתם זוכרים את הצילום של מיכל, היא הייתה בצד שמאל פלוס חנות בצד ימין. Okay? קומפוזיציה, תשתמשו בזה כדי לייצר משהו אסתטי ויפה יותר. Okay? ולא לשכוח שאוסף של צילומים יוצר סיפור. אתם מספרים סיפור. נכון? כל יום, פעם בשבוע, זה לא משנה. או פוסט אחד. זאת אומרת ש... יכול להיות שאתם רוצים לדבר על החומרי גלם, על המוצרים, על האנשים, לקוחות. כדאי לייצר תמונות שיהיו מגוונות כדי שתוכלו לייצר סיפור, ואז אנחנו מגיעים, יש את הגוגל ביזנס, יש פייסבוק, אינסטגרם, אנחנו יכולים לעשות, באמת לספר סיפור שלם. הנה זה העמוד שלי בגוגל, יש פה צילום של טלפון, אני מדריך, אנשים מצלמים, עוד מישהו מצלם, אמנם לאורך, כמו שלא אמרתי לו לרוחב, לא משנה, ופה אנשים מסתכלים עליי מדבר, אוקיי? כל אלה ביחד מספרים את הסיפור של הסדנה. ממש, בלי שאני צריך כמעט להגיד שום דבר, אוקיי? פה הם שמו בקאבר של העמוד העסקי את הפתוח, יש פוסט על ה... הנה, אתם רואים, הם כבר צילמו את המוצר מבחוץ, כדי שהאור יהיה בגב שלהם ולא נגדם. ופה הם עשו צילום מוצר, פשוט שמו אותו קופסה, שמו אותה על עץ וצילמו עם הסמארטפון, זה נראה צילום מקצועי לחלוטין, אי אפשר בכלל לדעת שזה צולם עם טלפון, אוקיי? אשמח, כמה זמן יש לי מבחינת זמן? פלוס מינוס? 9 דקות, מעולה. בוא נעשה קצת עריכה. אני ממש ממליץ למי שרוצה לטעום ככה קצת ברמה המעשית, איך לוקחים תמונה ומשפצים אותה קצת. בסדר? כי זה ממש... ממש עוזר. אז יש כמה שהורידו את האפליקציה? מעולה, אז בואו, תזרמו איתי, מי שלא הוריד, פשוט תסתכלו ואז נמשיך. אוקיי, אז דבר ראשון, אני פותח את האפליקציה, יש לי פלוס גדול על המסך, יש פלוס, ואת הפלוס הזה אני לוחץ עליו ומקבל את הגלריות שלי. פותחים את האפליקציה ויש פלוס גדול.
אוקיי? באנדרואיד יש מין שלושה קווים מצד ימין, הם נותנים גישה לכל הגלריות, ובאייפון כתוב פתיחה ממכשיר. אבל תפתחו כל תמונה, זה ממש לא משנה כרגע. בסדר? יפה. עכשיו, הדבר הבא שנעשה, נלחץ על מה שנקרא כלים פה במסך הראשי, וזה נותן לנו תפריט של המון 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 כלים, ואנחנו נדבר על שניים שלושה מהם. אני גם רוצה לפתוח אצלי, אוקיי? יפה. עכשיו, הדבר ראשון שאני רוצה לעשות זה לסדר את התמונה, אוקיי? יש אופציה של סיבוב, לא ניגע בה כרגע, אופציה של חיתוך. חיתוך מאוד חשוב כדי לסדר את הקומפוזיציה, וגם היא נורא פשוטה. אני לוחץ בתפריט על חיתוך, כלים חיתוך, ואז פשוט מזיז את הקווים של התמונה לגודל הרצוי, אוקיי? ככה. מזיז, מסדר את התמונה, ואז עושה V. מסתדרים? נכון, זה פשוט. אוקיי. חיתוך זה פשוט, אבל זה חשוב, תדעו. כי, שוב, זה נותן לי את האופציה לשפר את הקומפוזיציה ואת התוכן אחרי שצילמתי. הדבר הבא הוא חשוב, ולפעמים אולי אפילו מספיק, זה מה שנקרא כיוונון תמונה. כיוונון תמונה נמצא בצד ימין למעלה, נקרא tune image, מי שיש לו באנגלית, ובעצם אני גולל, ויש לי פה ערכים שונים, בהירות, ניגודיות, רוויה, ואז ימין, כל פעם אני נגיד רוצה רוויה, שזה צבע, אני עוזב, וימין השמאלה משנה. למעלה למטה בוחר, עוזב. ימין השמאלה משנה. מה זה עושה? זה בעצם נותן לי לתקן ולשפר את הערכים בתמונה. למעלה גולל, עוזב, ימין השמאלה. אני יכול להגביר את הניגודיות, את הזה. כן. בסדר? יש מישהו שלא עבד לו? אוקיי, למה זה חשוב? זה חשוב כי פה אני יכול לשפר את הצבע של התמונה, את הניגודיות. ניגודיות זה השחור לעומת הלבן. אם יקהה לי קצת, אני יכול להבהיר וכן הלאה. יפה. גללנו למעלה למטה, ימינה שמאלה, תיקנו, הכל נראה טוב. עכשיו נעבור לכלי שהוא מתחיל להיות יותר מתוחכם, אבל ממש ממש שווה, נקרא מכחול, או ברוש באנגלית. הברוש, איך שהוא עובד, כשאתם פותחים אותו, למטה יש אחד שנקרא חשיפה. מכחול ואז חשיפה. אוקיי? ואז פשוט נוגעים בתמונה איפה שרוצים להבהיר אותה. ככה כמו מכחול. נכון?